מקיבוץ מגידו יש לו הכל מרק ועצם זה טוב ויפה אבל בעצם נמאס לו לשבת כך לבדו קרא את החבל נבח הבהב קפץ חיש מהר ונסע רגליו הוא רץ בדרך הוא רץ בשדות את מי הוא יפגוש מעניין מאוד והצלילים האלה באופן מובן מביאים אותנו לחלק השני של פרק הכלבים בתוכנית שמענו קטע מהשיר איה פלוטו שהלחינה ושרה יעל תלם אבל גם התזמורת הקאמרית הישראלית אימצה את פלוטו בקרוב התזמורת תפתח את סדרת פנטזיה שזוהי סדרת קונצרטים תיאטרליים חדשים לכל המשפחה קונצרט הבכורה הוא עיבוד תיאטרלי לאיה פלוטו למי שלא זוכר את הסיפור כתבו דינה וארי רון ארי גם אייר, הם כתבו את זה לויתם אוסנת, והמשוררת לאה גולדברג חרזה את הסיפור הזה והפכה אותו לאחד מספרי הילדים האהובים בישראל, אפשר להגיד בכל הזמנים מהאהובים לפחות, ולכן אנחנו אומרים שלום לגיא פורט. שלום וברכה, ערב טוב. אתה תהיה המנצח על היצירה הזאת, נכון? אכן. אתם הלכתם על בטוח, אין ילד ב-50 השנים האחרונות לפחות שלא פגש בישראל את פלוטו, ועכשיו אתם מביאים את הכלבלב האהוב הזה במוסיקה, איך עושים את המעבר מדפי הספר אל בימת הקונצרטים? עושים את זה בעזרתו האדיבה של המלחין המוכשר והמקסים רני גולן, שלקח את השירים וחיבר לכל חיה כלי נגינה, סוג של פטר והזאב בגרסה ישראלית קלאסיקה נהדרת כמו שאתה אמרת וכל חיה מחוברת לכלי נגינה אם זה הצפרדיה והחצוצרה פלוטו והאבוב הסוס והכינורות הפרה והקלרינט וגדי מספר וכל זה עטוף במעטפת של מוזיקה טובה קלאסית. אז לוקחים קלאסיקה של ספרות ילדים ולוקחים קלאסיקה של מוזיקה ומחברים אותם ויוצא חיבור שמנגיש לילדים מוזיקה בלי שברמה גבוהה ובאיכות בלי שהם בכלל שמים לב שהם נחשפים למה שכולנו מפחדים לעשות וזה למוזיקה קלאסית. מי מוביל את המופע? מובילים את המופע רני המלחין שגם ינגן איתנו בפסנתר. ביים מביים שרל פיטרמן ויש לנו צוות שחקנים וזמרים נהדרים, עינת אזולאי, אלה תדמור, מעיין זיטמן, אסף סגב, ססי קשת, הקריין שלנו בתוכנית הזו. וצוות נהדר, וכמובן התזמורת הקאמרית הישראלית, שרואה לנגד עיניה את הצורך ואת החשיבות להנגיש מוזיקה וסיפורים טובים לילדים. ואכן אמרתי שזה חלק מסדרה, סדרת פנטזיה של התזמורת, נכון? מה צפוי לנו עוד במסגרת הסדרה הזאת? עוד בסדרה פעמוני הלב, לפי סיפור של שלמה אבס, להרכב פעמונים, בניהול מוזיקלי של עידית שכטמן, משהו מאוד מיוחד מוצרט עם ניצה שאול מוצרט תמיד ראשון תמיד ראשון וקונצרט מאוד מיוחד של בטהובן נוגע בצלילים קונצרט לאוכלוסייה כבדת שמיעה שזה בהחלט ראוי ונכון שגם הם יזכו להיחשף למוזיקה כפי שניתן היום באמצעים טכנולוגיים מתקדמים יפה, אז מתי אנחנו נוכל לראות את איה פלוטו בפעם הראשונה? איה פלוטו שבת הזו ה-11 בנובמבר בשעה 11 במוזיאון תל אביב נותרו אולי כרטיסים עוד בודדים שבוע לאחר מכן ב-18 במרכז המוזיקה ביפו בפסטיבל צלילי מדבר אני חושב שזה יספיק, אנחנו נזמין את כולם לחפש את איה פלוטו עם התזמורת הקאמרית הישראלית. גיא פורט, המנצח על היצירה הזאת, תודה רבה על השיחה. תודה לך. להתראות.